ראש הממשלה, הנאשם בשוחד, מרמה והפרת אמונים, יוצא עכשיו מהטקס שמיועד בעצם ללוחמי פלמ"ח, מלווי השיירות ופורצי הדרך לירושלים. אבל נאשם בשוחד, מרמה והפרת אמונים, היה חשוב להגיע לכאן כדי לגזור קופון על חשבונם של אלה שלחמו להקמת המדינה, והוא עכשיו עושה הכל כדי להרוס אותה ולתפארת מדינת ישראל. וכאן אנחנו בדרך לשער הגיא, ותסתכלו, תסתכלו מה קורה כאן. פרשים, עוד משטרה, עוד משטרה, רק בשביל אחד, נאשם בשוחד, מרמה והפרת אמונים, שאילולא הוא לא היינו צריכים לחכות במחסומים. בתור נאשם בשוחד, מרמה והפרת אמונים, היה עדיף לו לשלוח את ה בזום, ועכשיו אנחנו צריכים לחכות. איזה ביזיון, איזה ביזיון. רק תראו כמה שוטרים, לא להאמין. והכל בגלל סמרקאץ' אחד. סמרקאץ' אחד, כן. הכל בגלל נאשם בשוחד, מרמה והפרת אמונים.